שלום לכם. בסופו של דבר הדברים מגיעים לכסף. כנראה שאין מפלט. יש עשרת הדיברות, יש פרשת משפטים, יש שופטים, יש שוטרים, אבל בסוף גם צריך להגיע ליד שמושטת אל הכיס ומציעה משם את התרומה, את הנדבה או את המס, איך שלא נקרא לזה. ועם זה צריך להתחיל לייצר מבני ציבור, צורכי ציבור, והמתקן הראשון שבעצם העם הזה בונה הוא המשכן במדבר. זו פרשת תרומה, והנה העם שלנו התחיל להיות עם של קבלנים או עם של בונים, הרב בני. והשאלה הראשונה שככה נשאל עם תחילת הכניסה לפרשת תרומה היא, למה בכלל בפרשה המרכזה זה בניית המשכן על כל פרטי הפרטים, למה בכלל בונים את המשכן במדבר? הרי העם נמצא במצרים, העם נמצא במדבר, הוא אמור להגיע לארץ ישראל ושם יבנה את בית הקבע שלו. האם המשכן זה מעין דוגמית, זה קרוון, זה הציור שלפני הבניין האמיתי? כי אם יש לך מטרה להגיע ולבנות בית מקדש, אז תגיע ותבנה בית מקדש. מה המטרה של המשכן? לתת לך תחושה דוגמית כאילו מקדש. וואו, אני הרעיון הזה של הקרוון מצא חן בעיניי, אבל אני רוצה לנסות ללכת איתך למקום אחר לגמרי, אחר לגמרי. אבל פה צריך חגורות ביטחון, כי אנחנו יכולים להמריא. קצת להמריא לעולמות שהם יותר רוחניים והם פחות טכניים. עוד מעט נדבר על טכניקות של עצים, קרשים, כל מיני דברים כאלה, אבל לפני הכל המראה. המראה למחוז שאנחנו לא רגילים בו, וזה המחוז שבו אתה נפגש עם האלוהים. אנחנו לא נביאים, אנחנו לא בני נביאים, אנחנו לא אנשים שמסתובבים בפסגות של נזירות בכל מיני התבודדויות אלוהיות ופוגשים יום יום את האלוהים. אבל יש צירוף בזיכרון היהודי שלנו את החוויה האחת והיחידה של בני ישראל עומדים על הר סיני ונושאים את עיניהם. הם ביקשו לראות את מלכם, ואז העם רואה את הקולות, כל העם רואים את הקולות. וירא העם וינועו ויעמדו מרחוק. הייתה חוויה של רגע אחד. אני לא יודע אם אני יכול אפילו להצליח, אם הייתי משורר או אם הייתי סופר, אם הייתי צייר, אומן, הייתי מצליח איכשהו לממש את מה שאני מרגיש. את הרגע הזה שבו אתה מתפרק מהחושים שלך, רק תחשוב על המילים הללו שאנחנו אומרים רואים קולות, שזה ערבוב שלם של כל מערכת החושים. נדמה לי שמי מאיתנו שחווה אהבה, אהבה לא של איש אוהב את אשתו 24 שעות ביממה, 7 ימים בשבוע, כי זה החיים שלך, אבל את התאוצת הלב הזאת של הרגע שבו האהבה גודשת אותך, שהיא מתפרצת, שאז אתה מעורבל חושים, אתה לא חי בצורה כל כך גופנית, בצורה כל כך מוחשית של ראייה ושמיעה ומישוש, לא, הכל מציף אותך, הכל מערבל אותך. זה נקרא העם רואים את הקולות. שנייה, שנייה, רבע שנייה, עשירית שנייה, אחרי רואים את הקולות, הם נסוגו. זה היה גדול מדי, עוצמתי מדי, זה הבהיל אותם. הם חשבו שנשמתם יוצאת. יש איזה רגע כזה, האהבה הציפה אותם, חשבו שנשמתם יוצאת. ואז הם נסוגים. וירא העם וינועו ויעמדו מרחוק, ויאמרו אל משה, דבר אתה עמנו ונשמעה. אל ידבר עמנו אלוהים פן אמות. אנחנו לא עומדים בזה. ואז, רק אז, אחרי שהם הוצפו באותה אהבה וברחו אחורה, באה בעצם הפרוגרמה, התוכנית, שאומרת, בואו נעשה את זה בצורה יותר מסודרת. בואו נסדר מקום למפגש. זה לא משנה אם זה מדבר, זה לא משנה אם זה שילה, אחר כך יהיה ירושלים, מקום להיפגש. משכן שבו אתם יודעים שנכנסים פנימה ויש רגע של מפגש. זה לא יציף אתכם, זה לא יקדוש אתכם, זה יהיה הרבה יותר מתון. אם כן, תראה לך שרבים וטובים בהיסטוריה היהודית ובפילוסופיה היהודית חרדו מאוד לצמצום האלוהי הזה, שאתה לוקח את הישות שאתה אומר אליה מלוא כל הארץ כבודו ולט אתר פנוי מיני, אין מקום בעולם שפנוי ממנו, ועכשיו אתה בא אל העם שראה את גודל השם, אתה אומר לו, אבל כבודו יקבל קהל בין 2-4 במתקן או בבניין הזה. הצמצום הזה יכול גם לגמד את כל מושג האלוהות, כי נפגש עם אישה,
אבל לא נפגש עם אלוהים שהוא נוכח בכל ואינו בכל. אני לגמרי, לגמרי, לגמרי מסכים איתך גם עם הקריאה וגם עם החשש. אבל עוד פעם אני רוצה דרך האהבה שמציפה להגיע אל אותו משכן. כשיש אהבה שאין לה גבולות, שהיא גודשת, שהיא אומסת אותך, יש גם חורבן. הרבה פעמים כשאנחנו מדברים על בניית בית, איש ואישה, חבר, חברה, דבקות, אתה אומר, הם מתמסרים עד כלות. ועד כלות הזה יכול גם להחריב אותם באובדן כל הגבולות. מה שעושה בעצם הפרשה, היא מכניסה אהבה למסגרת. בשפה הקבלית שאני לא מצוי בה, אני יודע אותה מבחוץ, אני ככה מטרה בעצמי, שאני יודע רק את הקליפה שלה, אבל בתוך הקליפה של שפת הקבלה, נוהגים להגיד שהגודש שייך לעולם החסד, עולם השפע, עולם של ההתפרצות שאין בו שום גבול. מצידו אתה מעמיד תמיד, לצידו של עולם החסד, אתה מעמיד עולם שכל כולו גבולות ומשמעת וציוד ומסגרת ומידה, גבולות. קוראים למקום הזה גבורה. תשים את הגבולות בתוך שנייה, זמן, עוד לא שנייה, בתוך בניין. אז יש לך את הדבר הזה שנקרא חסד, ויש לך את הדבר הזה שנקרא גבורה, שזה לשים גבולות. ואומרים המקובלים שרק שילוב של חסד עם גבורה מייצר את המשותף שלהם שנקרא תפארת. תפארת זה השילוב הזה של הרצון לשפוע שפע של טוב ולהכניס אותו לתוך מסגרת. סיפורו של המשכן הוא המקום של תפארת לאדם. יש לנו מסגרת של זמן, שזה נקרא השבת. זה בדיוק אותו דבר. זה כמו מקדש בלוח השנה. אתה בונה מקדש בזמנים. אתה אומר, ששת ימים תעבוד, שבת אני בונה מקדש, מקום של מפגש, מקום של הסתלקות מהמון דברים של עשייה, אתה עולה למעלה. אותו דבר, בעולם של החומר, הגיאוגרפיה, אתה אומר, יש התפרצות של אהבה, אתה בונה קטלים. אבל כל זה בסדר, אבל שיחכה עד שנגמור, הרי אנחנו כאן עוד לא מדברים על 40 שנה במדבר, בשלב הזה של הפרשה. אנחנו עוד לא יודעים שיגזר העונש. בשלב הזה מדובר שעוד 10 ימים, שבועיים, 3 מגיעים אל ירושלים. כן. אז אם אתה כבר עומד להגיע לירושלים עוד מספר שבועות, למה אתה בונה את המשכן כאן? את כל הרעיונות היפים שאמרת של הכנסת הגבורה והחסד והתפארת אל המבנה, תשמור את זה לירושלים. תראה, זאת שאלה, מתי הצטווינו לבנות משכן? כמו שאתה בוודאי זוכר, אני בטוח שהרבה צופים גם זוכרים, דיברנו על זה בעבר, שנים עברו, על הרעיון הזה שהפרשה הזאת לא ממוקמת במקום הנכון שלה. המקום הנכון של הפרשה הזו היה אמור להיות אחרי חטא העגל. Okay. זאת אומרת, כשאנחנו ביטנו את המצוקה שלנו של איפה אלוהיך? משה האיש, לא ידענו מה היה לו. עכשיו באים לארון, קום עשה לנו אלוהים ועושים את העגל. אז אומר הקדוש ברוך הוא למשה, אל תחכה אפילו יום אחד. למחרת יום הכיפורים, אני רוצה שהם יתחילו לעבוד את המשכן. אחרי שאני אגיד לך, סלחתי כדבריך, אז ויקל משה את העם לבנות את המשכן. זה פירוש שאומר, אני מבין שהצורך המיידי לשאלתך הוא כתיקון, אבל יש פרשנות שלא מקבלת את זה. יש פרשנות שאומרת שהתורה על פי סדרה היא כתובה, והרעיון של בניין משכן הוא רעיון מקורי, אורגינלי, בלי שום קשר לחטא העגל. שאומר, בוא נעשה על יבש לפני שעשה על רטוב. זה אומר שהעם הזה תמיד יהיה זקוק לאיזשהו מקום, התוועדות. מקום התוועדות או אל מועד שאנחנו מייצרים את המקום של הזיקה. במקום שיהיה התפרצות, שיהיה מיקוד, שיהיה ריכוז. בוא ננסה לתקוף את העניין או אותך מזווית קצת אחרת. כולנו יודעים שבחיים הכלכליים שלנו יש שני סוגי פעולות שאדם עושה. הזכרתי בתחילת התוכנית שאדם מכניס את היד לכיס ומוציא כסף. יש כסף שאדם נותן אותו וולונטרית. תרומה לעמותה, לאדם, למוסד. כשאדם מכניס את היד לכיס ונותן לזה שדפק לו בדלת או למישהו מעוניין לתת. ישנם דברים שאתה חייב לשלם, ארנונה, מיסים, בריאות, ושאר הדברים שאתה חייב לשלם אותם. מבחינה מנטלית, אדם שחייב לשלם, משלם כי אין ברירה, אבל הוא מבין את הצורך של העירייה ושל הממשלה. תרומה, אז הוא מחליט שהוא מרגיש שהוא נותן מנדבת ליבו. כשאתה בא לבנות מתקן כזה או מציאות כזאת של משכן ומקדש, מה הכי נכון מבחינת החשיבה של האנשים ויחסם לאותו משכן? האם עדיף שיתנו את זה בתרומה וירגישו שהנה נתתי, או ההפך, זה מוסד מדיני.